פורג' עצרה לו מכונית בעלת לוחיות זיהוי ישראליות ופתוחה לפחות 2 נוסעים. לקראת סוף שנת 1992, במסגרת העבודה שאני עובד ברשות המיסים, בזמנו היינו במינהל האזרחי ברצועת עזה. אחרי כמעט חודש שאני לא מגיע למשרד בימי שישי, אני מתעורר ביום שישי. הרמתי טלפון לאחד החוקרים שלי, היום כן הולכים למשרד, בוא ניסע. בצומת סג'איה כשפונים שמאלה, פתאום אני רואה קרוב ל-14-15 רכבים עומדים בצידי הדרך. יצאתי מהרכב, יורם ואני, ושואלים את החברים, מה קורה? אז אמרו לי, נוער, תקשיב, ישנה סברה שנחטף איזשהו חייל, ופשוט ביקשו מאיתנו לא לזוז מכאן, וממתינים לכוחות שבאו לעשות סיור בפרדס והצביעו לכיוון המטע זיתים. אמרתי, אוקיי, משהו הציק לי, לא יודע. אם באמת יש איזשהו אירוע, אז בוא נציץ, בוא נסתכל. יכול להיות שבאמת יש פה משהו. אני פונה ליורם סעדה, לחבר. אני נכנס פנימה למטע זיתים. שמור איתי על קשר עין. הוצאתי את הנשק, דרכתי, נכנסתי כיוון המטע זיתים. אני מוצא את עצמי חולף על 10, 15, 20, 30 מטר, ומסתכל ימינה, אני רואה את החברים ואני רואה את יורם. אני נכנס עוד 20 מטר, ורחוק ממני, מרחק של עוד איזה 10, 15 מטר, אני רואה גופה. אני רואה דמות עירומה. בתחתון צהוב, זה היה ממש בולט. אני ממשיך להתקרב, ואז באמת אני קליפתי, ממש. ראיתי דיסקית. באותו רגע הבנתי שמדובר בחייל. סביר להניח שמי שחטף אותו היה משוכנע שהוא מת, כי אי אפשר לשרוד כזה דבר. ואז אני מסתכל על הבחור, אני רואה שהוא נושם, ואני בצורה אוטומטית שואל אותו, מי אתה? אומר לי, אני אלון קרבני. הכל מלא בדם. אני לא האמנתי שהוא חי. אני מתקרב אליו, ואז פתאום אני רואה שכל הגרון שלו משוסף. זו תמונה מזעזעת, ואז אני צורח בקולי קולות, ואפילו יורה ירייה אחת באוויר. יש פה חייל. עכשיו, יורם תמיד בקשר עין איתי. הוא נכנס פנימה. אני חובש קרבי בגולני. אני בינתיים לוקח את אלון. אני מסיט את הראש כי הוא התחיל להיחנק. וממש עניין של כמה דקות, העמיסו אותו על אלונקה, לקחו אותו לכיוון המנחת מסוקים שהיה ממש בצומת סג'איה, והטיסו אותו לסורוקה. 32 שנה, לא דיברתי על זה. אני ישן עם זה, אני קם עם זה. להגיד לך אם זו טראומה מוסתרת, לא יודע להסביר את זה, זה מלווה אותי. אבל רצה הגורל, שזה מה שקרה, ואלון קרבני חי ונושם. סביר מאוד להניח שאם אני הייתי נכנס 10 דקות מאוחר יותר, או לא הייתי נכנס בכלל, ומחכים להגעת הכוחות כמו שביקשו מכולם, הוא לא היה שורד, הוא היה מאבד המון דם. כוחות צה"ל פתחו בסריקות ומחסומים רבים נפרסו לאורך הרצועה כדי ללכוד את המחבלים החמושים בנשקו של קרבני. מילת המפתח בשעה זו, מדגישים בצה"ל, היא זמן. החוליה נעלמה בח'אן יונס. הבנו מהר מאוד שמדובר בחוליה